שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, והפעם פה מהגג של אמא שלי, ככה משדר אליכם. חשבתי שזה יהיה מתאים לתחזית שיש לנו הפעם. אנחנו הולכים לקראת זמן בשמיים שהוא מאוד יצירתי, מאוד רוחני, מאוד נשי או נקבי במהות שלו. אנחנו הולכים לקראת משולש מים גדול, אנחנו תכף נדבר על זה עוד קצת. ומה זה בא לי על האנרגיה הזאת, הנקבית, הרכה, אחרי כל הזכריות שהייתה לנו בשמיים בזמן האחרון ועדיין לא נעלמה? אני חושב שזה רק יעשה לנו קצת טוב. אז בואו נתחיל. יום שבת, ה-26 לחודש, זמן קריטי מבחינת מערכות יחסים, מבחינת איך שאנחנו מספקים את עצמנו או מכניסים כסף לתוך החיים שלנו. הדברים האלה יכולים לעמוד במבחן עכשיו בחיים שלנו. אם הזוגיות שלנו לא מחזיקה מים, היא לא באמת מתגמלת, היא לא באמת חיובית. אם העבודה שלנו לא באמת מתגמלת, לא באמת חיובית. בדרכים שבהם אני מוצא סיפוק, אם הערך העצמי שלי צריך עבודה. כרגע אלה זמנים שאנחנו יכולים לראות את הדברים האלה יותר בבירור. אנחנו יכולים להרגיש אותם יותר בחדות. ויש איזשהו צורך להתבגר, יש איזשהו צורך לרסן את עצמנו ולהיות חזקים ואחראים בנושאים האלה כרגע. וזה מן הסתם משתלם לנו ברטרוספקטיבה. אז יום שבת הוא מאוד כזה, השבוע הזה הוא כזה עדיין, מערכות יחסים לקראת הסוף שלו, דברים נפתחים. ביום ראשון, ה-27, דווקא יום מדליק בשביל יום ראשון, יש לו אנרגיות מצוינות בשמיים שיתנו לנו, אני מקווה, לפתוח את השבוע בכיפיות ולא בעצבים. יום שאנחנו יכולים להיות בו מאוד יצירתיים, יום שאנחנו יכולים לעבוד בו מצוין עם אחרים בעבודה, לקחת דברים קדימה בצורה אחראית יחד עם עוד אנשים כקבוצה. ובכלל, מערכות יחסים יכולות להיות מצוינות ביום הזה, תקשורת יכולה להיות טובה. אנחנו צריכים לוודא שאנחנו לא עושים את היום הזה למידה אינטנסיבי. לדעת מתי לשחרר, לדעת מתי לנוח, מתי להגיד די. האספקטים האסטרולוגית שאני מדבר עליהם זה הירח במשולש לנפטון, הירח במשושה לשבתאי, הירח במשולש לוונוס ויופיטר בצמוד לירח. כל הדברים האלה קורים ביום הזה ביחד. יום מצוין למלות אותו בדברים, אבל לא להקדש את השאה. יום שני לעומת זאת הוא יום הרבה יותר מעצבן באנרגיות שלו, יום שיכול להיות בו לא מעט חוסר הבנה עם אנשים, שמובילה לאיזושהי פגיעה רגשית או לרגישות בכל התחום הרגשי בכל מקרה. אז יום שני הרבה יותר לשים לב ולהגביל את עצמנו. מה זה? אני לא אוהב את המילה הזאת, להגביל את עצמנו, אבל קצת להיות פחות רגשנים ודרמטיים ביום הזה. ולשים לב שהמסרים שלנו מאוד מובנים. הימים האלה הם ימים של בילדאפ אנרגטי, גם ה-27, גם ה-28, כי ב-29 יש לנו ירח מלא בקשת. ירח מלא בקשת שמדבר לא מעט על הצורך שלנו בחופש, על הצורך שלנו בהתרחבות, ועל המידע המוחשי, הוא עומד במולות לכוכב מרקורי בשור, המידע המוחשי שמגיע מהשטח, הכסף שאני צריך, הצרכים היומיומיים שלי שעומדים אל מול הרצון הזה בהתרחבות ובחופש. זה זמן שאם אנחנו פועלים נכון, אנחנו באמת יכולים לחוות בו התרחבות וגדילה, והעשרה של ידע, ידע שהוא יכול להיות גם רוחני במהות שלו, סך הכל ירח מאוד חיובי. אבל אנחנו צריכים כל הזמן לשים לב שאנחנו לא מנותקים מהמציאות, שאנחנו לא חולמים חלומות שהם לא יכולים להתקיים פה על הקרקע, שאנחנו לא בונים קשתות ורודות מדי ומאבדים אחיזה, שאנחנו לא הופכים להיות דון קיחוטיים יותר מדי, שאנחנו לא אופטימיים יותר מדי. לשים לב שאנחנו כל הזמן משאירים את זה עם איך שהדברים כאן ועכשיו. יוצרים את המדרגות האלה מהענן אל האדמה. וב-30 לחודש, יום רביעי, כוכב מרקורי, כוכב המחשבות וההתקדמות שלנו בחיים, עובר למזל שלו, למזל
תאומים, הקצב הופך להיות יותר מהיר מבחינת המחשבה שלנו, אנחנו הופכים להיות מבריקים יותר, אינטליגנטים יותר, אבל גם משתעממים הרבה יותר מהר, סקרנים הרבה יותר. סך הכל זה מכניס איזשהו קצב שהוא הרבה יותר קליל לתוך היומיום שלנו לכמה שבועות עכשיו. יום רביעי, ה-30 לחודש, לא יום טוב לעשות בו החלטות, לא יום טוב לעשות בו חישובים, לא יום טוב להפעיל את המוח השמאלי. הירח עומד במרובה לנפטון ביום הזה, יום שאנחנו יכולים להיות בו קצת מבולבלים, קצת רגשניים מדי, לא מספיק אנליטיים. ה-31 לחודש, יום חמישי, גם יום רגיש, יום להיזהר לא לפגוע בו, להיזהר לא להיפגע בו, כן לנסות בו דברים חדשים, לצאת מהקומפורט זון שלי, מאזור הנוחות שלי, להעיז ביום הזה, לא להיות כרגיל, ולא להיות שופטים קרים מדי ביום הזה גם כן. בכלל, לשחרר, לנוע לתוך האנרגיה הנשית הנקבית הזאת שדיברתי עליה בתחילת הסרטון, שהשיא שלה הוא ביום שישי בשמיים, יום אחרי, בראשון ליוני. יש לנו משולש מים גדול בשמיים, משולש בעצם בין ונוס בסרטן, נפטון בדגים ויופיטר בעקרב, שלושת מזלות המים. החיבור הזה בין ונוס לנפטון ליופיטר הוא חיבור מבורך, הוא חיבור שמביא המון יצירתיות והשראה, הוא חיבור שמביא סיפוק, הוא חיבור שמביא חיבור לעולם, לאנשים, לטבע, למוזות, לרוח. באופן כללי זה סוג האנרגיה שמתבטאת פה. וזה מביא איזושהי תחושה גם של פמיליאריות, של מוכרות, וצורך במשהו שיהיה לנו, שירגיש לנו שייך. שאנחנו לא נצטרך להעמיד פנים בשביל אף אחד, שלא נצטרך לעטות איזושהי מסכה או להיות מעונבים מדי, שנוכל לשחרר ולהעניק לעצמנו את החלב הזה של האינטימיות והמוכרות והשייכות שאנחנו כל כך צמאים לו ביום-יום השרירותי והמתלהם הזה שאנחנו חיים בו בדרך כלל. אז ממש כבר מיום חמישי לזרום לתוך האנרגיה הזאת, להרשות לעצמכם מסתלבט, להרשות לעצמכם ליהנות מכל אלו, מהרוח שעוברת בעלים, מהצבעים, לצאת החוצה, להיות יצירתיים, לצייר, למדט, לרקוד, זמן מצוין לכל הדברים האלה, ליצור, לא להיות יותר מדי פסיביים אבל, לא לשקוע בעולם הפרטי שלי בלי להוציא משהו מהכוח אל הפועל, בלי לקשר את זה כפי שאמרתי לכאן ולעכשיו. אבל יום שישי שמאוד ניתן ליהנות ממנו, הייתי עושה תוכניות ליום שישי הזה. שבת לעומת זאת, זמן שחשוב לשים לב שאנחנו לא אבסולוטי מדי, לא טוטלי מדי, לא דרמטי מדי, ולשים את הרגשות שלנו בצ'ק. אז יאללה, שיהיה לנו שבוע מצוין. אני רוצה להודות לכם שאתם מקשיבים ומשתפים ועושים לייק וכמובן אומרים תגובות, כי זה חושף את הסרטונים האלה לעוד אנשים. אז תודה רבה לכם על זה. ולשיעורים פרטיים, למי שעדיין רוצה או רוצה להצטרף לקבוצת הלימוד שלנו שנפתחת בימי שישי איתי פרונטלית בין 9:30 ל-12:30 כנראה, אלה יהיו השעות. כיף, לא קורה כל יום, והזדמנות ללמוד אסטרולוגיה עמוקה, רוחנית ומשנת חיים, שוב, בקבוצה מאוד אינטימית איתי. מאוד אשמח, ימי שישי החל מהשמיני ביולי, בפעמים 700 שקלים ל7 מפגשים בני 3 שעות כל אחד. בסוף אתם יודעים לפתוח מפות ולהסתכל בשמיים בעצמכם. אז שבת שלום, שיהיה לנו כיף של שבוע. אתם בועז פיילר, להתראות.